מחיי הקהילה היהודית ברומניה ליד המיקרופון מקסימיליאן מרקו כץ. בין התארכים 21 באוגוס לבין 25 באוגוסט, ביוסיגי שוארה שבמרכז רומניה, יותר מ-600 נציגים מכל הקבוצות האתניות מרומניה משתתפים בפסטיבל פרו פרואטניק 2019. התוכנית כוללת ריקודים ומוזיקה מסורתיים בביצועם של יותר מ-50 להקות של מיעוטים לאומיים, שהופיעו על הבמה הממוקמת בכיכר המצודה. במבצר ימי הביניים יוצבו דוכני אומנים לצד דוכנים של מיעוטים לאומיים. הערב של 22 באוגוסט יוקדש למיעוט היווני, וב-24 באוגוסט תופיע להקת קלזמר בוקרסט ביחד עם השחקנית מאיה מולגנשטיין, מנהלת התיאטרון היהודי בבוקרסט. ב-23 באוגוסט תופיע להקת הריקודים הישראלים של הקהילה היהודית מאורדיה, אור נעורים. ב-24 באוגוסט תעלה על הבמת הפסטיבל מקהלת בני מילו מהקהילה היהודית ברשוב שבמרכז רומניה. וב-25 באוגוסט ההרכב האומנותי הורה, להקת ריקודים יהודיים מבוקרשט, תופיע גם. בבית הכנסת בשגשוארה ב-23 באוגוסט התקיים דיון גשרי סובלנות, בו השתתפו דוקטור אוראל ויינר, נשיא התאחדות הקהילות היהודיות ברומניה, והוזה יעקובסקו, נשיא בני ברית רומניה. הוצאת הספר של הפדרציה קהילות היהודיות תהיה נוכחת בכל מועד הפסטיבל פרו אתניקה עם דוכן ספרים בכיכר המוזיאון במרכז ההיסטורי של סיבי שוהר. בין החמישי ל-16 באוגוסט 2019, מרכז המגורים לקשישים, עמליה ודוקטור מוזס רוזן מבוקרשט, אירח כמדי שנה את מחנה הקיץ לצעירים, מאולגן על ידי איגוד מתנדבים הגרמני ASF. השנה הגיעו מתנדבים צעירים מגרמניה, אוקראינה וטורקיה. בין היתר, הם הכינו מופע חדש יחד עם מתנדבים מארגון גיל ערבי. גיל ערבי היא קבוצה היצירה של מרכז המגורים לקשישים, שנוצרה בשיתוף פעולה עם קבוצה שחקנים והבמאי דיוויד שוורץ. הפעילות המתבצעת היא חלק מתוכנית הזדקנות פעילה, פעילות שמעודדת את דיירי הבית האבות להשתתף בפעילויות יצירה כמו תיאטרון, מחול, כתיבה, רישום, בלוגים וכדומה. פעילות זו מסייעת בתהליך הטיפול בהפרעות קוגניטיביות. בית מוזס רוזן מעניק סיוע חברתי ורפואי לבני הקהילה היהודית בבוקרשט מאז 1979. המהדורה הראשונה של הפסטיבל היהודי שלו ירושלים תיערך בתמישוערה שבמערב רומניה. הפסטיבל יתקיים ביום ראשון, ראשון בספטמבר 2019, בפארק הבוטני של העיר. האירוע מתקיים בתמיכת המועצה של מחוז תמיש, בתמיכתה של האגודה לקידום ופיתוח תיירות תמיש ושל הקהילה היהודית בתמישוערה. באירוע תופיעה שחקנית הנודעת מאיה מורגנשטיין ותסמורת של התיאטרון היהודי הממלכתי, לצד להקות מחול הישראליות הורה וחברים של התאחדות הקהילות היהודיות ברומניה. כמו כן התקיימו פעילויות לילדים, מושבי קריקטורה עם הקריקטוריסט הרומני הגדול שטפן פופה, ריסיטלים למוזיקה היהודית עם ג'וליה סמנובה, עם אלכסנדרו פישר וטריין מורדובנו. כמו כן יהיו הקרנות סרטים ודיונים. המשתתפים ילמדו על המסורות והמנהיגים היהודים, יטמו אוכל יהודי ויוכלו לקנות מזכרות מישראל. <רקפק> בין 20 לבין 22 בספטמבר 2019 תתקיים בפלוי שבדרום רומניה המהדורה השביעית של הפסטיבל האלף בית של דו קיום. את הפרויקט יזמה האגודה אלנה מרומניה. הפסטיבל הבין-אתני שנועד לקדם דיאלוג בין תרבותי ואחדות, יתחיל במצעד של הלהקות המשתתפות ובמצעד תלבושות מסורתיות. בשלושת ערבי האירוע יופיעו על הבמה מעל 800 אמנים מרומניה ומיוון. המבקרים יוכלו ליהנות מהמסורת ומהתרבות של 18 קהילות האתניות שמשתתפות באירוע. הקהילה היהודית מיוצגת בפסטיבל על ידי השחקנית מאיה מורגנשטיין, להקת קלזמר בוקרשט ולהקת המחול הישראלית העוברים. הם יופיעו ב-21 בספטמבר. המרכז הקהילתי היהודי JCC בוקרסט מארגן בין 27 באורוסט לבין 1 בספטמבר את מחנה הקיץ גליל 2019. הקייטנה מיועדת לילדים ולצעירים בגילאי 12 עד 18. במשך שישה ימים תהיה למשתתפים הזדמנות ליצור זיכרונות בלתי נשכחים עם חבריהם ולרכוש חברים חדשים. נושא המחנה התחלות חדשות יסייע למשתתפים לגלות רגעים מיוחדים והתחלות חדשות לעם היהודי. במהלך המחנה, משתתפים, יצאו לטיולים, ישתתפו במשחקי פיתוח קבוצות, ילמדו שירים וריקודים ישראלים, מסורת יהודית, משמעות יום השבת וההבדלה, ויבהלו בנעימים, האימים, מכריזה JCC בוקרשט.